אנשי סדרות משיבים לאלי מויאל. עוד מעט תהיה כאן חיים מוליאל, איש להקת שפתיים, לענות לראש העירייה לשעבר אלי מויאל, שעורר אתמול שערה כאשר אמר, טוב שהאשכנזים בנו את המדינה, אחרת הייתה פה עוד מדינה ערבית. אלה הדברים של מויאל. הנה קטע מהרעיון עם מויאל, אמש, כאן בתוכנית. היום אין אפליה, באמת. אין היום אפליה? מישהו עושה לא ילד. אתה לא רואה פערים היום בשכר של מזרחים לעומת אשכנזים, אז ההמצאה שלנו? אלה נתונים, עובדות, מספרים. כן. סליחה, אם האשכנזי משכיל יותר ממך בשני תארים, אז הוא יקבל יותר שכר. אם אתה תשכיל ממנו בשני תארים, אתה תתקבל יותר שכר. ומה עשתה המדינה כדי שהמזרחי והאשכנזי יגיעו לאותה נקודת פתיחה? אלי, תראה, יכול להיות שאתה בעצם משחק כאן לידיים של הגזענים? אתה משחק כאן לידיים של הגזענים הכי גדולים. כי תראה איזה דיאלוג אנחנו מדברים, יליד מרוקו, שהיה לראש עיר פיתוח, יורק לא רק לבאר שהוא שתה ממנה, אלא גם במידה מסוימת יורק לפרצוף של התושבים, לחברים שלו, לאחים שלו. סליחה, אני אומר לך, אם יש עדה שאני אוהב זה העדה המרוקאית, אתם פשוט לא מבינים מה אני אומר. מה רציתם? שאבא שלי ואבא שלך שעלו מרוקו יקבלו פרופסור וילמדו באוניברסיטה? לא, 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 לא דיברנו על זה. לא ביקשנו שיקבלו פרופסור. מה לעשות? אבל זה מה שאתם רוצים. אתם שואלים אותי איפה? זה לא יכול היה להיות, לכן זה לא היה. למה זה לא היה יכול להיות? כי ברגע שאבא שלי ירד מהאונייה במרוקו, שלחו אותו להיות קורא נחושת במכרות טימנה ליד אלת. אף אחד לא שאל אותו איזה השכלה יש לו, איזה חינוך יש לו. זאת הייתה המטרה, לשם הוא נשלח ונגמר הסיפור. חיים מוליאל, שלום לך, לילה טוב. אהלן, לילה טוב. מה חשבת כשראית ושמעת את ראש העירייה לשעבר שלך אתמול? האמת שתסבך אותי לגמרי. אני בדרך כלל משיב לחברים שבאים מעדות אחרות, כמו חצרוני וכאלה שדיברו מה שנקרא שרה ביוצאי מרוקו, אצל יהודת המזרח בכלל, וכאן אני נתקל בחבר, וסך הכל ראש העיר שלי, שאדם שאני מכבד, ואמירה אומללה ביותר, וגם הניסיון לתרץ ולמצוא צידוקים וכל אשר, הכל נשמע גרוע, ואתה יודע, אני חצוי כאילו, אתה יודע, אני מאוד כועס, אבל מצד שני זה חבר שלנו. כן. אני הייתי שמח אם הוא לוקח את הדברים ככה קצת אחורה, ואומר וואלה, טעיתי. אמרתי אמירה לא טובה, לא בזמן, לא נכונה. יצא לי לא טוב. כן, יצא לי לא טוב. חיים, אתה יודע, זה מתלבש. בעצם, הפעם האחרונה שהיית כאן בתוכנית הייתה ביום שבו הוכרז אותו פרויקט נפלא, של המוזיאונים לתולדות עיירות הפיתוח. בהחלט. וזה מאוד מתחבר לדבר הזה, כי בעצם בא כאן אלי מויאל, ואני מרשה לעצמי אפילו לומר כך, שהוא בעצם מגדיר בצורה שממעיטה מאוד את חלקם של בני עיירות הפיתוח בבניין המפעל הציוני. א', בהחלט ממעיטה מאוד אפילו. החבר'ה, זאת אומרת שהעליות אמנם נשלחו ברצונם או לא ברצונם, זה לא חשוב. אבל הם הגיעו לערי פיתוח, העיירות של אז, העיירות פיתוח מול הגבולות וכל השאר, ובנו באיזה טבעות ויסדו ונלחמו ועמדו מול אויבים ומול קסמים ומול שאתה רוצה, בשביל שהמדינה הזאת תהיה חזקה, תכונן, כמו שהוא רצה להיות, מדינה דמוקרטית ומדינה טובה. אנחנו חלק, בהחלט, בהחלט חלק מבניית המדינה הזו, וכמובן, אנחנו כבר, אני נולדתי כאן ואני 61, אז כמובן שהורינו באו ונתנו את המיטב, את הכי הרבה שהם יכולים לעשות למדינה הזו, ואני חושב שהם לא היו יכולים להיות פחות טובים מאחרים שבאו לפניהם. זאת אומרת, ההורים שלנו, אני חושב שהם אנשים יותר משכילים, פחות משכילים, זה לא העניין בכלל. לא, אתה אומר לעצמך, אוקיי, נעזוב את כל מה שהיה. לפחות בואו נספר את הסיפור האמיתי. בואו נספר מה באמת קרה כאן, לא רק בסיפורים של ההורים שלנו, אלא גם בספרים, שגם הילדים שלנו, גם הילדים שלי וגם הילדים שלך, ילמדו באמת את חלקם של הציונים האלה, גם מקרב עולי עדות המזרח. ברור שאנחנו קוראים להם ציונים. כן, בכל זאת עשו מעשה ציונות. עלו וסבלו קשות בשביל שיהיו חלק מהמדינה הזאת. ואנחנו ממשיכים לעשות מה שצריך לעשות במדינה הזאת בשביל שנהיה חלק מהעם הזה. ולהמעיד, זה לא רק בזה, אנחנו דיברנו על השטרות, ודיברנו על הרבה מקומות שנפקד מקומנו,
ואני חושב באמת... פרס גם... ישראל, אפרופו מה שקורה רק בחודשים האחרונים. מלא מקומות. כן. אני עכשיו לא נפתח את העניין הזה, כי זה לפתח עוד פעם... אבל זה חלק מאותו דבר, זה פשוט חלק מאותו דבר. בדיוק. זה עדיין, אני חושב שהוא טוען שאין בכלל הפריה. יש עדיין. אנחנו רואים מקומות שעדיין בצבע מסוים נמצאים שם אנשים. ושם נזרוק סגל של אוניברסיטאות ומלא דברים. לא רוצה להיכנס לזה כרגע בינינו לבינם, אני לא במלחמות כרגע. כי רוב האנשים הם אנשים טובים, גם אשכנזים וגם ספרדים, כולנו עם אחד, כולנו אנשים טובים, אבל אי אפשר להמעיט ולהציג את, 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 את המצגת הזאת, כאילו שאם הורינו היו עולים בהתחלה, אז הייתה מדינה לא טובה או לא מוצלחת, אני לא חושב ככה. הכל גם יושב על עצבים מאוד חשופים, גם בעקבות מה שקורה עם סלח בשבועות האחרונים. בדיוק, עד שסוף סוף רואים כאן. את הסיפור האמיתי. הרי רוב הזמן היה לי קשה לשכנע, אני ככה עם אוליאל, לשכנע את החברים שלי, את האנשים שבאו מהתפוצה שלי, שהיו אמירות כאלה והיו מעשים כאלה, אומרים, מה פתאום, על מה אתה מדבר, איך זה יכול להיות? ופתאום רואים בסדרה שיש פרוטוקולים, ויש הוכחות, והם עמדו כולם בפה פעור. אז עכשיו אנשים מקים על חטא, ובודקים, אתה יודע מה אני מבחינתי, עוד פעם, אמרתי לגבי שמות מסוימים, הייתי מחליף גם את הרחובות, בלי בושה, לא חלילה נקמה. אבל מי שלא יודע לכבד אחרים, שלא יכבדו אותו. אני בסדרות הייתי שמח שלא יהיה רחוב יוספטל. הייתי מאוד שמח. לא בגלל שאני רוצה לנקום במישהו. אני חושב שהוא לא כיבד באמירות שלו את האנשים. חלק מתיקון, פשוט חלק מתיקון. חלק מתיקון, בהחלט, לגמרי. חיים אוליאל, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה.